סתיו, סתיו זה שם השיר, ריקוד זוגות, בן בשמאל, בת בימין, על קו המעגל, אנחנו מתחילים, אחת סגור פותחים, אחת סגור סוגרים, פנים מול פנים, הצידה לאחור, הצידה לפנים, כפיפה אל הבת, הבן מסתובב מתחת ליד, כפיפה אל הבן, הבת מסתובבת אחרי שמחליפים יד אוחזת, ממשיכים, צ'צ'ה ופתיחה לאחור, צ'צ'ה ופתיחה לאחור, מים על הקו, מתיחה והכל מתחיל בצד שני. פתח וסגור. סגור הצידה לאחור. אל הבת, אחת. צ'צ'ה. אחת. צ'צ'ה הצידה. צ'צ'צ'ה לאחור. צ'צ'צ'ה ומים. אחת לפנים, אחת לאחור. מתיחה, החלף מקום. עכשיו מתחיל הפזמון. סתיו, שים תתה שהייה. אחורה וקדימה, ביתה באלכסון. חורה וקדימה ביתה באלכסון, חורה וקדימה שהייה וסובבת הבת. הבת מסתובבת ומסיימת בכיוון ההתקדמות כתפיים למרכז. פתח סכל מצד לצד, הבן שמאל הבת ימינה, פתח סכל 3, 4, 5, 6, 7, 8, נפרדים 2, 3, 4, חוזרים 6, 7, 8, כתף שמאל אל כתף שמאל, נותנים מכה עם שיוף, בן בשמאל בת בימין תוך כדי מעבר. שלוש של הבת חוזרים, ומכאן יש משקל, משקל, מתיחה לאחור, החלף מקום. בעיקרון הפזמון צריך לחזור שוב, אבל במוזיקה יש חצי פזמון, אז אנחנו עושים רק חצי. תתק סתיו, אחורה וביתה, אחורה וביתה, אחורה שתיים, שלוש נגיעה, סובב את הבת, והריקוד מתחיל מההתחלה. אין את כל ההמשך. זה הכל, סתיו, בבקשה. רק להסתכל על השמיים, מסתירים את האור, מגלים קצת אפור ולבן. העצים בוכים ובינתיים העלים שנשרו באים לעזרתם. שהחורף